אנחנו לוקחות אותה ליום שכולו פינוק. הפעם החברה הכי טובה שלי מתחתנת, אז החלטתי להיות שפנת הניסיונות. אז חברה מאוד טובה, הכי טובה שאני מתחתנת, והחלטתי שאני רוצה לפנק אותה, לעשות לה יום כזה מדהים מהבוקר עד הערב. אז מה עושים, איפה מתחילים? אנחנו נתחיל מהמניקור. אוקיי, קחי אותי. מה את אומרת על הציפורניים בינתיים? צבע טוב? ציפורניים נהדרות והצבע מאוד אופנתי. יש איזו היסטריה אחרי ימי כיף לבנות, אה? לגמרי, זה ממש אופרציה גדולה. אם זה קלות, ימי הולדת, מסיבות, פן, גיוס, כל דבר. והכל סביב ציפורניים, ידיים, רגליים, פדיקור, מניקור, טרנדים מגניבים. רגע, יש טרנדים בצבעים של הלקים? עכשיו הולכים כל הנאונים הקיץ הזה. רגע, זה היה כבר, לא? זה היה, האטס חוזר ובגדול. צבעי הקיץ ראשונה הם גם פסטלים למיניהם. כל הצבעי פיסטוק, גלידה מעניינים, תכלת, ורוד. גם לא לעשות טיפולי פנים, פנקות את העור, זה לא מתחיל ונגמר בציפורניים, נכון? יש טיפול מיוחד לקלות ביום הזה. זה טיפול שלא עושה ריאקציה, אבל עושה זוהר מאוד יפה לעור. בדרך כלל מי שמתכוננת מראש באה לסדרת טיפולים מתקדמים, פארה-רפואיים. מה זה אומר פארה-רפואיים? פארה-רפואי זה היכולת להשתמש במוצרים שעובדים בשבילנו ולא אנחנו בשבילם. פעם היינו רגילים חלף פנים, מי פנים, מסכות. פארה-רפואי היום אנחנו מורחים מוצר שהחדירות שלו היא הרבה יותר עמוקה טרנסדרמלית לתוך העור. והתוצאות מגיעות יותר מהר. קוסמטיקאית היא כבר לא מה שהיה פעם רק בשביל להוציא שחורים, נכון? היא כבר כאילו מעבר לפסיכולוג וזה, היא כמעט דוקטור. כל קוסמטיקאית שמכבדת את עצמה כיום, לומדת לימודים פארה-רפואיים, משתלמת בארץ ובחו"ל. אז מה את אומרת בירוקים? אני אעשה את הבהיר אותה יש לי רעיון בשבילך. נו. תעשי את הבהיר, ועל אצבע אחת שתבחרי, נעשה את הכה. ראיתי, זה טרנד כזה עכשיו. נכון, זה טרנד. יש מגוון מטורף של טיפולי עור היום. למה? כי כולן רוצות לראות צעירות וזוהרות? זה העניין? כן, אנחנו בעידן האנטי-אייג'ינג. היום 50 או ה-30 החדש כבר. לגמרי. אנשים ממשיכים לעבוד, לראות טוב, ורוצים להתאים את המראה גם לתחושה אנטי-אייג'ינג. הרעיון זה לשמור את הרקמה כמה שיותר עבה. היום יש המון טיפולים מאוד מתקדמים שלא צריכים לסכן ניתוחים, כמו טיפולי RF. רגע, מה זה? ספרי לי. חימום תת רקמה, שבחום מאוד גבוה, שזה גורם לקולגן ואלסטין להתחיל לעבוד. והגוף מייצר קולגן ואלסטין בריא. יש לנו טיפולים ייחודיים, שהם טיפולים על ידי רובוט. רובוט שעובד על לדים בגלי אור מאוד ייחודיים, שעובד על הרקמת הדרמיס שלך. ככל שנשמור את הרקמה הזאת פעילה, כך העור שלך יישאר יפה ומוצק. גם בגיל 26, אני לא צעירה, זה לא מוקדם מדי? בין 26 ל-28 מתחיל תהליך ההזדקנות בגוף. בגיל 30 רואים את הסימן הראשון. לכן אנטי-אייג'ינג הוא נגד ההזדקנות. גיל 40 אנחנו כבר באייג'ינג. אוי. כן. כדאי שאני אתחיל, לא? עכשיו אנחנו נעשה הדגמה של צ'ופר מאוד מעניין, שזה טיפול ייחודי מאוד, אנטי-אייג'ינג, על ידי לדים. הוא לא כואב, נכון? הוא לא כואב, זה גלי אור מסוימים בצבעים שונים, שמטפלים לנו ברקמה עמוקה בדרמה. אוקיי, ואני ארגיש צעירה יותר אחר כך? מאוד. יאללה. יפה. אנחנו נבחר לך תוכנית עכשיו. איך בוחרים תוכנית? לפי גיל, מצב האור. אצלך אנחנו רואות אור צעיר ויפה, אבל עדיין אנחנו רוצות קצת לחזק את סימני המימיקה. כן, כן. נכון? גם במצח. והתחלנו. שיילי? כן. איך את מרגישה? מדהים האמת. הרגשתי כאילו באמת איזה זרמים כאלה. אור! וואו, זה קשה. היה מדהים. אני באמת מרגישה יותר צעירה עכשיו. תגידי, יש גם איזה אנטי-אייג'ינג ככה לגוף על הדרך?
כן, טיפול ייחודי שאנחנו עושים פילינג גוף, ניסוי בשמנים ועטיפת בוץ. מאחלת לך שתהני. תודה רבה. ושיהיה רק כיף. תודה. וואו, נראה לי מאז הגן לא הייתי מרוחה בכל כך הרבה בוץ, אבל בינינו, זה מה זה כיף.